היי, שמי עמיתה הארי, אני סמנכ"לית שיווק ומכירות בחברה בינלאומית, חברת U-Shops. Uh, אני למדתי בקרייה האקדמית לפני כשלוש שנים, uh, מנהל עסקים, MBA, התמחות באסטרטגיה העסקית. Okay. היום אני okay. אספר ואשתף אתכם בסיפור האישי שלי, שבו אני מדברת על חישוב מסלול מחדש, איך רכשתי כלים בתוך האקדמיה ובאמצעותם uh, מימשתי וקידמתי גם את חיי האישיים, גם uh, uh, ברמה העסקית. וגם אה, אה, קבלת החלטות בתוך החברה שבה אני עובדת, אה, כלים אופרטיביים, ואני מקווה שתהנו. אז ערב טוב, אה, שמי עמית ארי, אני אה, סמנכלית שיווק ומכירות בחברת U-Shops, חברה בינלאומית ליבוא אה, מארצות הברית לישראל. אני אדבר קצת על ה... אספר לכם ואשתף אתכם את התהליך שאני עברתי אה, כאן במכללה ובכלל בשנתיים האחרונות, אה, שלאורך כל השנתיים, מן הסתם... אה, לקחתי ורכשתי כלים אקדמיים קצת עליי בזריזות כי לא נשאר לי הרבה זמן אז זאת משפחתי היקרה בעלי אורים ושלושת ילדיי אגם הם אהיה כמו שאתם רואים אנחנו מרחפים ויש לזה סיבה גם אחיותיי היקרות ממש לפני שבוע אחר אגב גיל 40 אז קצת תיעוד על השמחה הזו המשפחתית קצת <ח> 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 לנפש <ח> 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 אני שחקנית ממנת מנפיקה, אפשר לראות פה ככה קצת ממנת נתיגת אמהות לכדורשת. אפרופו רעיון ויזמות שהתחיל בכפר סבא לפני 13 שנה, 16 אלף אמהות בארץ ובעולם. זאת הקבוצה שלי, היא חלק בלתי נפרד מחיי, אני מבלה את שעות הפנאי שיש לי ואין לי יחד איתן. לקחתי את זה קצת יותר במיינסטרים והלכתי להיות גם מאמנת אפילו, אני מאמנת כבר שנה שלישית אותו מתחילה. כמובן יש גם את החיים החברתיים, לא נשכח את זה. הקפתי עוד אתגר תוך כדי תנועה והכל תוך כדי תנועה והכל תוך כדי גם התייעצות ואומרות אני אספר על זה אז uh, החלטתי שגם אני רוצה uh, להתנדב בשעות הפנאי, כמו שאמרתי, שיש לי, ואחרי זה שואלים אותי איך את עושה את זה. אני יושבת ראש מאמן את כפר סבא, uh, ליגת אימהות, 400 שחקניות, 30 קבוצות. זו תמונה שאפשר לראות במסגרת ההרצאה שאני עושה על איך בניתי את ליגת כפר סבא בשנתיים האחרונות. ואני, כמו שאמרתי, סמנכ"לית שיווק ומכירות בחברת U-Shops, uh, שזאת אחת המדרגות שעשיתי תוך כדי לימודים, בתוך המכללה, והבנה והכוונה uh, אקדמית. אז קצת על מה שעברתי, הייתה לי מטרה לפני שנתיים לעשות שינוי. אתה מתקדם, אתה מקבל פידבקים מהסביבה, אתה מבין שאתה יכול, אתה מצליח, יש גם מספרים, יש הוכחות, אתה אומר, טוב, אז למה לא להתקדם? הדבר היחיד שגרם לי לזוז ובכלל לחשוב ככה, זה באמת מה שלימדו אותנו, מנהלת שיווק, מנהלת תחום, התפקיד הבא זה סמנכ"לית שיווק, ושאפתי להיות סמנכ"לית שיווק ומכירות. כמובן שניהה אותי מאוד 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 האמונה, אתם תראו שאני משתמשת בזה גם, זה חלק שמשלב גם אינטואיציה וגם אמונה מאוד מאוד חזקה, זה לא קורה סתם, זה קורה כי יש איזשהו איזון חוזר שמגיע כל הזמן מבחוץ, ופה לא הייתי שלמה עד הסוף. וכששאלתי את עצמי למה לא לעשות עכשיו ולמה לא לעכשיו לקום וללכת לחפש מקום עבודה אחר, ידעתי שהיה חסר לי ניסיון בתחום הפרסום וה-ATL. עשיתי מכירות ושיווק ושירות ו-one to one וקשרי לקוחות והרבה מאוד תחומים, אבל רובד אחד שהוא מהותי כשאתה הולך ולוקח על עצמך אחריות עסקית של ארגון, להיות סמנכל ולהוביל קמפיינים גדולים של מיליונים, את ה-ATL היה חסר לי ברמת הניסיון שלי. הדבר השני, שכל הזמן הייתי שם, בתוך הישיבות, היו קוראים לי ומתייעצים איתי ושומעים את דעתי, אבל לא באמת הייתי שותפה להחלטות העסקיות, הייתי תוך כדי בדרך. ATL זה כל הפרסום, הטלוויזיה, העיתונות, שלטי חוצות, דברים שהם הרבה יותר גדולים ועולים המון המון כספים לארגונים, שכמו שאתם יודעים חלק נכבד מעולם הדיגיטל היום לוקח חלק מתקציבי שיווק, ועדיין יש ארגונים שנותנים לזה נופח משמעותי מבחינת התקציב השיווקי שלהם. Above the line זה המשמעות של זה. ורגע לפני שהתכוונתי לעשות את הצעד הזה של לשלוח את הקורות חיים או להתחיל לדבר עם אנשים שאני מכירה, שאני רוצה להתקדם, משהו בפנים עצר אותי ו... ו... וידעתי שזה חסר לי. במילים אחרות, הצורך להיות בקונטרול ובביטחון, שכשאתה עושה את הצעד הבא, אתה רוצה לדעת שזה 100% אחוז, אם לא 130% אחוז, ולדעת שכשאני באה ויושבת ברעיון ונותנת את כל האנרגיה שיש לי, שבאמת יש לי מה להציע ושהבטן הזאת הרכה שלי לא תתחיל לגמגם תוך כדי תנועה. אז חצי משפט על משהו שאני מאוד מאוד מאמינה בו, דרך אגב פה למדתי את זה גם, מושג שמשתלב גם עם המילה גמישות, אז כשאני אומרת גמישות האסוציאציה הראשונה, הראשונה שעולה לי זה מהבית ספר, אותן שתי בנות הגמישות שהיו עושות פליק פלקים ושפגט ואני הייתי אומרת בחיים אני לא הייתי מגיעה לזה גם אם אני באמת אתאמץ או אתאמן עכשיו עשר שעות ביום אבל לא לזה אני מתכוונת. גמישות מחשבתית למעשה זאת גמישית שגורמת לנו לחשוב או לפעול בצורה אחרת כשמשהו משתבש בדרך משהו לא עובד בדיוק כמו שאנחנו רוצים משהו גורם חיצוני בא ומפריע לנו לקיים את המשימה שתכננו בנוסף לזה יש גמישות פיזית. אחד הדברים שאני אומרת לעצמי, כל פעם שאת נתקעת פה בחשיבה, קומי תעשי משהו פיזי. כמו שאתם רואים, אני גם עושה ספורט, זה חלק בלתי נפרד מחיי, אבל לא רק. כשאני נתקעת עם משהו, אני פשוט קמה, יוצאת, קובעת פגישה עם אנשים רלוונטיים, יוצאת מהיום-יום מהשגרה שלי כדי לפתוח את הראש למחשבות אחרות, וגם לפעמים הולכת לעשות ספורט, ותוך כדי לחשוב על הדבר הבא שאני רוצה. אז השילוב של שניהם היא הגמישות שאתם תראו עוד מעט שליוות אז כמו שאמרתי, הגמישות היא מחשבתית ופיזית, האינטואיציה שלי אמרה לא עכשיו, לא עכשיו, תחכי עוד קצת, עוד קצת, אל תתמודדי עכשיו. הניסיון קיים, קיבלתי פידבקים מכרים, הצלחות, כמו שאמרתי, והכלים בתחום האקדמאי הם אחד הדברים שאמרתי שככל הנראה, שאני אשלים את הפאזל שלי אם אני אלך ללמוד מנהל עסקים ואני אתמחה ספציפית בפרסום ושיווק, ואז אני אשב בביטחון ואעשה את מה שאני רוצה בצעד הבא. Uh, אני אעבור על זה בזריזות, אבל כשהלכתי לחפש מוסד אקדמאי אז חיפשתי באמת uh, את ההתמחות הספציפית הזאת, ולא לכולם היה בדיוק מה שרציתי, העלויות שהתאימו לכיס שלי, המיקום הגיאוגרפי שאני אוכל לשלב משרה מלאה, בכל זאת. Uh, תוכנית לימודים שמשלבת פרקטיקה, היה לי מאוד חשוב תכלס, במיוחד שאתה מתעסק עם זה. אתה מתעסק עם שיווק, אתה מתעסק עם זה, התעסקתי עם זה כבר עשר שנים. אמרתי עוד פעם, כולם אמרו לי, עזבי את התיאוריה, ומשהו בבית אמר, אני חיפשתי את המקום הזה שיאפשר לי לעשות יישום פרקטי, וכמובן שחלק מהדברים היו מהמלצות מחברים ומכרים, שזה אחת הדרכים שהגעתי לכאן. איכות המרצים. לא באמת ידעתי עד כמה זה חשוב, אבל בכל זאת ביררתי על המרצים. היום אני אומרת לכם שזה אחד הדברים המהותיים והחשובים, שעוד מעט אני אספר גם בדרך על המרצים שפגשתי. וכמובן, הסטודנטים. שאלתי, אני זוכרת שהגעתי לכאן, מי ההון האנושי שמגיע? שאני אדע מחר בבוקר אם יש לי הזדמנויות, אולי אני אפתח את האופציות כבר תוך כדי זה שאני לומדת. ונתנו לי כל מיני דוגמאות, ואני חייבת להגיד שאותו בחור שישב מולי, ש... כן, מכר לי את השירות של המכללה, במילים אחרות, עשה עבודה מצוינת. וכן, אז זה קרה. ביוני 2016 התחייבתי לתוכנית לימודים. לצערי, באוגוסט 2016 היה לי משבר אישי, אימא שלי היקרה נפטרה, והמחלה הארורה. איזשהו משבר שזעזע אותי, ואז אני אמשיך, אני אבטל את הלימודים, אני לא אבטל את הלימודים, איך אני מרימה את עצמי על הרגליים. ובאוקטובר 2016, כמו שאתם מבינים, הלכתי בכל הכוח, לא ויתרתי, לא נתתי לשום דבר לעצור אותי, והתחלתי ללמוד במכללת קריית אונו. אז סיפור קצרצר. יום הראשון שלי ללימודים ממש התרגשתי והגעתי בזמן וקניתי את הציוד ואת הקלסרים ואת כל מה שצריך הגעתי לכיתה, תפסתי מקום טוב באמצע וואו, ראיתי מלא אנשים מעניינים צבעוניים תוך כדי זה שהם מדברים כבר התחלתי לתרגם ולפרשן אותם ופתאום רגע לפני שהשיעור מתחיל אני קולטת בכלל שאני בכיתה הלא נכונה וואו, אני בכלל שמעתי משהו על משאבי אנוש ואני בכלל באסטרטגיה, בשיווק ו... מהר מהר קמתי ועברתי לכיתה השנייה אני נכנסת לכיתה השנייה, בום, חשכו עיניי כי כל הכיתה הייתה מלאה, והיה רק מקום אחד פנוי. ומצאתי את עצמי בשקט בשקט נכנסת, כי כבר התחיל השיעור, והתיישבתי ליד בחורה מדהימה שקוראים לה עדי, ולא סתם ולא במקרה, היא גם פה, עדי תרים לי את היד, תודה עדי, תודה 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 בפעם המיליון. ועדי, מסוג הדברים שכן יאמר לי זכות זה ש... אני קורא לזה און אנושי, אבל בן אדם מדהים שליווה אותי לאורך כל התואר הזה. והעירה את תשומת ליבי, כי כשאני הגעתי למכללה, ידעתי שאני הולכת לעשות התמחות בפרסום ושיווק. והייתי צריכה לקבל החלטה קריטית מבחינתי. ואחד הדברים היפים שקורים בתוך המכללה, זה שאנחנו תואמים קצת בטרימסטרים הראשונים מכל ההתמחויות, ואז באמת מקבלים את ההחלטה הנכונה שלנו. אבל אני הייתי מאוד ממוקדת, ידעתי מה אני רוצה, ידעתי חלק מהתהליך האסטרטגיה שלי זה ללמוד את מה שחסר לי, ואז ללכת לחפש עבודה ולקפוץ במדרגות התפקידים. ואז, כמו שאתם מבינים, חלק מהתהליך שלי זה שעדי לא ויתרה לי, ואמרה לי, לא, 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 את לא הולכת לשיווק ופרסום בשום פנים ואופן, לא, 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 זה לא מתאים לך, אמרתי לה, לא, מה את מדברת? זה בול אני, זה מה שחסר לי, אל תפריעי לי, זוזי. והיא המשיכה והמשיכה והמשיכה, ולא ויתרה, ואפילו גרמה לי לדבר בצורה אישית עם בועז, אמרתי לה, לא, זה לא מתאים, אני לא, עזבי, אל ת... אני לא רוצה לזוז מהמסלול שלי. ומכיוון שהיא מאוד ערקשנית, מי שמכיר אותה, לקח לי זמן להבין שהיא כזו. אמרתי, טוב, אין לי מה, איך היא אמרה לי? אין לך מה להפסיד, דברי איתו חמש דקות, תחליטי שלא, אז לא. באמת דיברתי, המשפט הראשון שאמר לי, בואה, זה אני לא הולך להגיד לך מה נכון עבורך, את זו שתקבלי החלטה, אני רק אספר לך מה הולך להיות בקורס. כמובן שזה עוד יותר מאתגר אותי כשפונים אליי בצורה כזאת. בוטם ליין, פה הפעלתי. איזושהי גמישות שהיא גם קצת יוזמה שלי וגם כלים שיש בתוך המכללה שמאפשרים חלק מהקורסים לעשות איזשהו מיקס ובסופו של דבר החלטתי ללכת לאסטרטגיה עסקית בעיקר בזכות דברים שקרו תוך כדי תנועה אם זאת עדי, אם זה שיחה עם בועז עם היכולת של המכללה לקבל גם את הרצון שלי שרציתי גם קורסים ספציפיים בתום פרסום ושיווק ועשינו סוג של מאץ' וכמובן זה אומר שגם אני הייתי צריכה להשתמש בגמישות שלי כדי להיכנס לתוך הדבר הזה. נכנסתי, וכמו שאמרתי, בסופו של דבר הלכתי ושיניתי תוך כדי תנועה את ההתמחות לאסטרטגיה עסקית. אוקיי, ואז תוך כדי לימודים התחלתי לחפש מקום עבודה, והייתי צריכה, לשמחתי לבחור, לבחור את מקום העבודה. האם להיות סמלכ"לית שיווק בחברה שדומה למה שאני עושה, התפקיד הקודם שלי היה בחברת מיידן, הייתי מנהלת שיווק. בחברת מי עדן, שש שנים, והאם נכון לי ללכת לחברה קצת יותר גדולה, עם פעילות יותר גדולה, עם שכר, ותנאים, ועובדים, אה? זאת הייתה שאלה, וזאת הצעה שישבה לי על השולחן. הדבר השני היה, האם להיות סמנכלית שיווק ופיתוח עסקי, בפעילות שעוד לא קיימת, האם להקים משהו מסקרץ', ממש מאפס. הדבר השלישי היה, זה סמנכלית שיווק ומכירות בחברה מתחום שמעולם לא נגעתי בו, ומאוד מאתגר בתחום הדיגיטל, שלא כל כך היה לי ניסיון בתחום הדיג או בכלל להיות עצמאית בתחום ייעוץ עסקי, שזה כל הזמן בוער בי מבפנים, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. ובכלל, יושבת ראש אזורי בעמותת ספורט לנשים, כמו שאתם כבר יודעים, אני היום גם, גם יושבת ראש, אבל לא רק. וחלק מהשיקולים שהנחו אותי זה הניסיון שלי, חברים ללימודים, הרבה מאוד מרצים כאן שהתייעצתי, גם גיל, גם בועז, גם אייל אה, מעוז. אה, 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 וכמובן אוהד פה ראיתי, נכון אוהד? אוהד רב? אז אוהד תודה, כי בסוף החלטתי ללכת במסגרת דברים שחשפת אותנו גם בקורס, אה, לעבוד בחברה בינלאומית. שזה היה מאוד מאתגר, מאוד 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 מאוד, ונכנסתי בכל הכוח, ואני כזאת שאוהבת לאתגר את עצמי, אז הלכתי לתחום שאני לא מכירה, כולל דיגיטל שאני לא מכירה, ובכלל תפקיד בכיר כסמנכ"לית שיווק. כאילו הלכתי על כל הקופה, אמרתי, תמיד אני יכולה לחזור אחורה. תמיד אני יכולה ללכת למקומות הרגילים והפשוטים, והריסק שלי זה מקסימול לא להצליח ולחזור לאותו לא מקום. אוקיי, okay. ואז נכנסתי לארגון, ל-U-Shops, ארגון קטן שלא כולם שמעו עליו. והתחלתי ללמוד מה זה בכלל שילוח, אני באה בכלל מתחום הריטייל, סניפים, מיידן, סלקום הייתי לפני כן, הלכתי לעולם אחר לגמרי, ואחד הדברים הראשונים, שבמשך חמישה חודשים שלמים של עבודה מאוד מאוד מאוד, מאוד קשה, שגם המעבר מארגון גדול לארגון קטן, שגם את זה למדתי בתוך המכללה, מה המשמעויות של ארגונים קטנים וגדולים, איך מתנהלים, איך מקבלים החלטות, מה היתרונות, מהחסרונות. אני אעשה את זה כמה שאפשר בזריזות. עשיתי ממש, זה דברים שלמדתי פה, בתוך המכללה. הרבה מאוד מהדברים, גם תוך כדי לימודים, אמרתי, אה, את זה אני יודעת, אה, את זה עשיתי פעם, אה... זה לא צריך ללמד אותי כבר, אתם מכירים את זה שאתם יושבים אוהב חבל וזה, אבל בסופו של דבר הבנתי שיש דברים שיש להם פיינטיוניק, שיש דברים שבכלל לא ידעתי, שיש דברים שהם השלימו לי את כל הפאזל, וזה בסוף, על זה יקום וייפול הצלחה, גם של עסק, גם הצלחה אישית, שאתה באמת מבין ורואה את כל התמונה הכוללת ולא רק חלק בתוך הפאזל. אז התחלתי עם סקר לקוחות, בכלל להבין מה זה, מה יש בארגון הזה, איך הלקוחות בכלל תופסים את הארגון. המשכתי עם ניתוח מתחרים בארץ וב� אנליזה שיווקית, שזה עולם ומלואו, שזה אחד הנקודות החוזקה שלי אישית, שבאתי עם המון המון ידע ועשיתי ניתוח של דאטה ביס קיימת בתוך הארגון. סוואט, אני לא אפרט יותר מדי, אבל כולם שמו את המושג הזה, אני חייבת להגיד שפה במכללה למדתי את זה לעומק, אבל לעומק מכל היבט, שזה לא רק חוזקות חולשות, זה כמו שבאוטומט שאנחנו יודעים, מי שמתעסק בשיווק זה הרבה יותר עמוק, אתה מקבל את זה גם סוואט גלובלי וגם פנים ארגון, שזה... תיאוריות ודברים שלא הייתי חשופה עליהם. מאוד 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 מעניין ורכשתי המון המון כלים בדרך. ואז, בצורה מאוד פשוטה, באחד הקורסים של בועז, של אסטרטגיה עסקית, למדתי את מודל הפרפר. מודל הפרפר, שלוש שאלות על פניו פשוטות, עם הרבה מאוד עומק כמובן, פה זה ככה בשלוש נגיעות. בכלל, להבין... מי הלקוח של U-Shops? למי אנחנו מכוונים? אנחנו מכוונים בכלל ליבוא עסקי, אנחנו מכוונים ליבוא בינלאומי של לקוחות פרטיים, זה מאוד צומח עכשיו בישראל, אולי שווה להתמקד בזה, המון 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 שאלות, וצריך כמובן לתת תשובה לדבר הזה. מה הלקוח שלנו צריך? מה בפועל הפתרון שאני נותנת לו, ואיך הפתרון שלי בסופו של דבר יונגש ללקוח? אני בכוונה רצה כי אין זמן, תסלחו לי. כמה זמן נשאר לי בועז? וואו, אוקיי, okay. ותוך כדי תנועה, תוך כדי תנועה שאני בונה את החזון ואת היעדים ואת המטרות האסטרטגיות והכול, אני מקבלת שיחת טלפון בערב אחד מהמנכ״ל שלי, והוא אומר לי, יש לי בשורות טובות. אמרתי לו, וואו, אני ממש צריכה עכשיו משהו שיעזור לי. <laughs> אז, הוא, אז אני אומרת לו, מה? הוא אומר לי, יש משקיע. אמרתי לו, מה זאת אומרת? יש משקיע שרוצה להשקיע בנו. וואו, איזה אתגר, לא ציפיתי שגם זה יגיע אליי בזמן כזה קצר. <אח> כן, ואנחנו הולכים לקבל כמה מיליוני שקלים טובים, ויש לך משימה, קדימה, אנחנו צריכים תוך חודשיים להיות באוויר עם קמפיין טלוויזיה. עכשיו, כמו שאתם רואים ככה, בלעתי את הרוק, לא, לא באמת הלכתי לישון בלילה, והמחשבות התחילו לעלות, אז הבנתי. כמובן תוך כמה ימים ושבועות, שאני חייבת לעשות מיתוג מחדש, אי אפשר לעלות עם הדבר הזה, בטח האסטרטגיה עוד לא סגורה. שתיים, שדרוג אתר החברה. אמרתי, לא יכול להיות שלקוחות ישבו מול הטלוויזיה, ייכנסו דרך הסמארטפון, והאתר שלי בכלל לא רספונסיבי, שזה דרך אגב גם חלק מהכלים שקיבלתי מקורס שיווק דיגיטלי בתחום השיווק. החלפת ספקים, הספקים לא מתאימים לתמוך במהלכים כאלה בכלל, כאילו יש פה מהלך חוצה ארגון, שאתה צריך לעבור מחלקה-מחלקה, להבין אם החברה בכלל מוכנה ויכולה להתמודד. מה אחשרות הלקוחות שלנו, יש לנו ארבעה נציגים, יגיעו טלפונים, מי יענה להם? וככה אני מתחילה למלא את כל הכוס הזאת, בהרבה מאוד דברים שצריך לעשות. אבל כמו שאתם יודעים, ביצר שלי, אני באה מתחום השיווק, ו... יכולה להעיד על עצמי שאני די יזמת. ואמרתי, רגע, רגע, לפני הכל, אני צריכה לבוא עם משהו, עם ניוז, אם אני עולה לטלוויזיה, זה לא רק להגיד, יש את חברת יושופס, תכירו, 1, 2, 3, אני צריכה לבוא עם רעיון שהוא גם חדשני מצד אחד, גם פשוט, גם שיבינו על מה אני מדברת. כאילו, כל כך הרבה דברים אני צריכה, ואתם יודעים, בטלוויזיה זה עשר שניות שעולה הון עתק, עשרים שניות גג. זאת הייתה משימה מאוד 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 מרכזית, ולא עשיתי את זה לבד. כל מה שאתם רואים פה, אמנם לקחתי את הספר ואמרתי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, צריך לטפל בכל הדברים האלה, מיד פרסתי את כל המניפה של הניסיון הקודם שלי, של מכרים, גם בתוך המכללה נעזרתי באנשים, מה עושים, איך עושים, כמה, גייסתי אנשים שמתאימים לזה, ובסופו של דבר... עליתי לטלוויזיה בספטמבר עם שלושה שלבים, השלב הראשון היה תדמי תכירו, נעים מאוד, יושופס, האסטרטגיה הייתה תפסיקו לסנג'ר, שכל פעם כשנוסעים לארה״ב אז שולחים את החבר תביא לי את זה ואת זה אם אתה כבר מגיע, אחר כך עשינו קמפיין שמדבר על למה צריך בכלל להשתמש בשירות יושופס, והדבר השלישי היה הרצלי שזה היה בבלק פריידיי קמפיין מכירות, שמאוד מאוד מאוד צלח לשמחתי. ואם אני מסכם את ההחלטה השלישית, אז אחד הדברים המרכזיים שקרו לי תוך כדי, זה להבין שאני כבר לא מדברת על המבצע הנקודתי שאני הולכת להוציא החודש כדי להביא את היעדים החודשיים. זה החלטות שהן ארוכות טווח. קיבלתי החלטות שאם אני לוקחת ספק עכשיו, זה לא כי הוא נחמד אליי והוא עשה לי מחיר טוב, אלא כי יש לזה משמעויות ארוכות טווח. שבחודש או חודשיים הראשונים ייכנס טראפיק כזה, ואחר כך ייכנס טראפיק יותר גדול, וככל שנהיה יותר בתודעה של הצרכן יש לזה משמעויות. אז זה אחד הדברים המרכזיים. שגם בהתחלה זה התחיל מעדי, שאמרה לי, תפסיקי לחשוב קצר. את יכולה, תעוףי מה שאת יכולה. ופתאום זו הערה כזאת שהעירה אותי משנת היופי, וזה מלווה אותי לאורך כל הדרך, וזה המשיך כמובן בתוך הקורסים הפנימיים, בתוך המכללה. ופתאום כל הזמן אני מתחילה לדבר בשפה הזאת, ולחשוב בצורה כזאת, בצורה אסטרטגית, ולחשוב קדימה. אפילו ברמת המשפחה, בשיח עם הילדים. זה, זה מגיע עד לכדי מצב כזה. כמובן מה שייחלתי לעצמי, לבנות אסטרטגיה עסקית, לקבל את ההחלטות הנכונות. אמנם התייעצתי עם הרבה אנשים, אבל בסופו של דבר, אני זאת שחתמתי על זה, וישנתי טוב בלילה, כי הייתי בטוחה שזה הדבר האופטימלי. לבחור את השותפים העסקיים הנכונים שלי בדרך. במהלכים כאלה אתה צריך, דרך אגב, גם בהתנהגות ארגונית, למדתי על כל נושא הפן האנושי בהתנהגות ארגונית, שזה אחד מהקורסים הראשונים שאנחנו לומדים. איזה עובדים לבחור? זה לא מספיק שיש לי כימיה טובה עם העובד, ואני מכירה אותו והוא מקצוען, זה שהוא יתאים לאקלים התרבותי בכלל, הארגוני. האם העובד הזה יכול לחוות את ה-DNA של הארגון הזה? איך מנהלים תקציבים, ואתם יכולים לראות פה סקירה של כל הקורסים. כשישבתי ובניתי את המצגת, אמרתי, רגע, לקחתי גם מהקורס הזה, וגם, וזה אני אומרת לכם, בדיעבד, שאני מסתכלת אחורנית, זה הסקירה של מכל אחד מהקורסים, לקחתי חלק בלתי נפרד בתוך התהליכים שעשיתי, ואני מברכת על הרגע הזה שזה קרה. אז לסיכום, גמישות, גמישות, גמישות. כמו שראיתם, היו לי כל מיני דברים שעצרו אותי בדרך, גם טובים, גם טובים, גם פחות טובים. לאורך כל הדרך הלכתי עם האינטואיציה שלי, וכשהיא לא הייתה שלמה, אז הלכתי ודאגתי לטפל בזה. את הניסיון שלי, גם לתוך מקום העבודה החדש, כל הזמן לקחתי וזכרתי אנשים וספקים שהיו בעבר והתייעצתי איתם. וכמובן האקדמיה, כמו שראיתם, מכללת אונו, שנתנה לי המון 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 כלים והשלימה לי את הפאזל ואפשרה והפש... לי בכלל לעשות את המהלכים האלה. אז כל הצירוף הזה לגמרי חיזק בי את האמון ואת האמונה החזקה הזאת שאני יכולה להצליח בדרך החדשה חד... שאני מסמנת לעצמי. אז תזכרו, הכל קורה לטובה, ותודה רבה.